לכולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני אראה לכם מתכון לעוגה סופר סופר מיוחדת לכבוד חג השבועות. התחתית עשויה מבצק עוגיות אכיל ממש כמו בניו יורק, והמלית מורכבת ממוס גבינה עשיר ומפנק, ובפנים שבילים שבילים של ממרח שוקולד. עוגה שנראית מיליון דולר, נראית סופר מורכבת, אבל בתכלס היא מה זה קלה להכנה. הסרטון נעשה בשיתוף פעולה עם תנובה לכבוד חג השבועות. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. נתחיל בהכנת בצק העוגיות האכיל, נשים שתי כוסות קמח בתבנית האפייה ונכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מעלות כ-10 דקות. בקערת המיקסר נאבד 200 גרם חמאה רכה מאוד ונוסיף כפית מחית או תמצית וניל ושלושת רבעי כוס סוכר חום כהה או סוכר דמררה. נאבד כ-5 דקות עד שהסוכר נמס בחמאה. נוסיף חצי כפית מלח ונוסיף את הקמח שלנו לאחר שיתקרר. נאבד עד לקבלת בצק אחיד, רך ונוח. שימו לב למרקם. השתמשתי ברינג בקוטר 18, כמובן שאפשר להשתמש גם בתבנית קפיצית. הנחתי על משטח מעץ, אפשר גם על משטח מקרטון. סוגרים את השקף בעזרת סלוטייפ. ניקח את בצק העוגיות ונהדק גם לתחתית וגם לדפנות. זה ממש לא חייב להיות ישר ומסורטט, זה כל היופי. נשאיר קצת מהבצק לקישוט. נעבור למוס, בקערה נשים 10 גרם ג'לטין עם 50 מיל מים ונניח בצד כ-10 דקות. ובקערה נפרדת נשים שתי קופסאות של גבינת שמנת נפוליאון בטמפרטורת החדר. נוסיף 4 כפות סוכר ונערבב. נוסיף כפית תמצית או מחית וניל ונערבב. ניקח את מסת הג'לטין שלנו ונמיס 10 שניות במיקרו. נוסיף לתערובת הגבינות תוך כדי ערבוב מהיר, בגלל שהגבינה בטמפרטורת החדר זה יבטיח שלא יהיה לנו גושים. בקערת המיקסר נשים 3 מיכלים של שמנת מתוקה להקצפה של השף הלבן. נוסיף 3 כפות של איסטן פודינג וניל. ונקציף עד לקבלת מרקם יוגורט. שימו לב, ככה זה אמור להיראות. נוסיף את תערובת הגבינות לתוך הקצפת ונערבב לאיחוד בתנועות קיפול. נוסיף 3 כפות של ממרח שוקולד, זה לגמרי לא חובה אבל זה ממש מוסיף. וליצירת דוגמת שיש אני מערבבת 5 סיבובים בלבד. נמזוג את תערובת המוס לרינג. ניישר מעט. ונכניס למקפיא לפחות ל-6 שעות. לאחר 6 שעות נרים את הרינג בקלות ונקלף את השקף. בגלל שהשתמשתי בשקף תראו איזה חלקה ומושלמת היא. אני מקשטת את העוגה בזילופי קצפת, כמובן אפשר לקשט איך שאתם אוהבים. משאריות בצק העוגיות יצרתי מיני מיני כדורים ולסיום קצת שוקו צ'יפס. וטאדאם! איזו עוגת חג, וואו! וכמובן אני אחתוך ויראה לכם איך היא נראית מבפנים. טוב, תודו שזה מושלם. לא, היא פשוט מטורפת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, והפעם סקר, בואו תרשמו לי בתגובות איזה עוגת גבינה אתם הכי אוהבים, אפויה או קרה. ונעבור למבחן הטעימה. יואו, אם את לא מבינה איזה עוגה מטורפת יצאה לי.